היי גייז, מה קורה? איזה כיף להיות כאן עם עוד סרטון. אני רציתי באמת להגיד לכם המון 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 תודה על התגובות, על הסרטון שהעליתי, שאמרתי לכם שאני סופר מבולבלת ולא יודעת מה רוצים ממני. באמת כיוונתם אותי והבנתי שאתם פשוט לא רוצות שאני אשתנה, אתם לא רוצות שהערוץ הזה ישתנה, אתם רוצות שאני אמשיך עם כל המדריכי איפור למרות שאולי הם לא מקבלות את אותה כמות צפיות כמו שהייתי רוצה. אני מבינה שזה מה שאתם רוצים לראות ממני. אחת התובנות אני חושבת הכי חשובות שקיבלתי אחרי הסרטון שצילמתי ואחרי שקראתי באמת את כל התגובות שלכם, זה שהערוץ הזה חייב להישאר כמו שהוא, חייב להישאר התחביב שלי, המקום שאני כל כך נהנית, ואני חייבת פשוט להמשיך לעשות את מה שאני אוהבת. כשאני קמה בבוקר, מה שהחלטתי שאני הולכת לצלם, זה מה שאני הולכת לצלם, בלי לחשוב יותר מדי, בלי לתכנן יותר מדי, וזה מה שקרה. אני ידעתי שאני רוצה לעשות לוק מאושן דרמטי כבר הרבה זמן, וידעתי שאני רוצה להראות לכם לוק עם הפלטה שלי, AWB Makeup, The Game Changer. ידעתי פחות או יותר מה הלוק שאני רוצה בראש. אמרתי שהיום זה היום, קמתי בבוקר עם רצון לעשות את האיפור הזה. תוך כדי שאני מדברת אני שמה לב ששכחתי את ה-All Nighter Setting Spray שרציתי לשים, אז בואו נשים קצת מזה. יס, אוי זה מרגיש כל כך כיף, איך זה? היום אני עושה מדריך איפור אחרי מלא זמן שלא עשיתי. אני מקווה מאוד שאתם אוהבים את הלוק הזה ושתהנו מהסרטון הזה ושאולי תלמדו משהו חדש. אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את הלוק, פשוט תמשיכו לצפות. היי גייז, מה קורה עוד פעם? אז הנה אני ללא איפור ולבסיס בעיניים. אני הולכת להשתמש בקונסילר הזה של נארז. זה פשוט קונסילר שיש בו המון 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 כיסוי והוא מט, אז הוא בסיס נהדר לצלליות, ואני מניחה את זה עם המברשת The Glitter Please של AWB Makeup. אני מאוד ממליצה כל לוק, גם אם הוא כבד או כהה מבחינת הצלליות ומבחינת הגוונים, כל לוק להתחיל עם איזשהו בסיס על האפף כדי לאחד את הגוון של כל האפף, וככה באמת רואים את הצלליות כמו שצריך. אני עכשיו עוברת לצללית בייק מהפלטה, ולמעשה רק עוברת על המעבר, לא ממש אמורים לראות את הגוון הזה כי הוא מאוד בהיר, אבל זה סוג של מייבש את הקונסילר מתחת ויעזור לי עם התשטושים. עם המברשת The Big Fluffy אני לוקחת את הצללית Go To, זה בעצם גוון קטמטם מעולה למעברים. כמעט לא משנה איזה לוק אני עושה, אני כמעט תמיד מתחילה עם הגוון הזה. זה פשוט מאוד מאוד עוזר עם התשטושים אחר כך, בעיקר אם עושים גוונים קיים. ועכשיו אני לוקחת את המברשת The Crease Wiz, ואני מרימה את הצללית Snatched. זה בעצם גוון חום שוקולדי כזה, והגוון הזה בעצם ייצרתי אותו עם פיגמנט לא מאוד מאוד חזק, כדי שאני אוכל באמת להשתמש בצבע הזה במעברים, ואני לא אפחד שזה יצא לי חזק מדי או כתמי מדי. אז זה גוון שמאוד מאוד קל להשתמש בו. אם אתם שמים לב, אני לא ממש נזרת על מה שקורה על האפף שלי, כי אני גם ככה הולכת לחדד את זה ולתקן את זה אחר כך. העיקר שהכל יהיה פה מטושטש היטב. אז אני כל הזמן עוברת בין הגוונים האלה ובין המברשות כדי להגיע לטשטוש הכי טוב שאפשר. וכמו שאמרתי, עכשיו אני בעצם מנקה את האפף. שוב, אני משתמשת שוב באותו קונסילר שהשתמשתי בהתחלה, ופשוט מנקה ומחדדת. מה שחשוב זה שאני ממש נזהרת כשאני מתקרבת לאזור של השקע. ואיפה בעצם יודעים מתי להפסיק? פשוט פותחים עיניים, מסתכלים ישר לתוך המראה, וככה יודעים שזה המקום הנכון להפסיק. צריך ממש למצוא את הנקודה של השקע. עכשיו אני נכנסת עם הצללית השחורה בפלטה, קוראים לה דופט, והיא צללית סופר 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 שחורה. אפשר לראות שבעצם יש המון פולאוט מהצללית, אבל זה בכוונה. בעצם כשצללית מייצרת הרבה פולאוט, או בעצם כשהיא נורא נורא רכה בתוך הפלטה עצמה, זה כדי לאפשר הרמה של מקסימום פיגמנט. וצללית שחורה, בגלל זה אני תמיד ממליצה להשתמש בצללית שחורה לפני שבעצם משתמשים במייקאפ ועושים את הסקין, כי אני אוהבת צלליות שחורות, או כל צללית כהה בעצם, שנותנת המון המון פיגמנט. אם אני רוצה צללית כהה, בדרך כלל זה אומר שאני רוצה שהיא תהיה פיגמנטית. אז הצללית השחורה שלי, ייצרתי אותה בצורה, זאת אומרת רמת הדחיסות של הצללית, היא בעצם מאפשרת את כל הפולאוט, וזה לא מפריע לי,
לכן אני ממליצה להשתמש בצללית השחורה לפני שהתחלתם את המייקאפ, כאילו תתחילו עם העיניים. אז כמו שאתם רואים, אני פשוט מעמיסה את זה, כי אני רוצה לקבל עוצמה של שחור, ואני מוודא שאני ממש ממש מדביקה את זה לאפף ואז מטשטשת. לכן אני גם משתמשת במברשת הזו, ה-Finally Faux. זאת מברשת שאני שומעת הרבה אנשים קוראת לה The Finally Fox, כי זה כתוב עם X בסוף, אבל לא, זה faux, כמו faux fur או faux leather, כאילו לא אמיתי. וקראתי לזה Finally Faux כי זו מברשת שהיא סוף סוף סינתטית והיא לא עשויה משיער אמיתי, שיער טבעי, זה בעצם סינתטי, כמו שאומרים על all סינתטי לצורך העניין, faux leather. אז ככה קראתי למברשת הזו, כי באמת מתפקדת כמו מברשת עם סיבים טבעיים, שזה מאוד מאוד נדיר למצוא, שאפשר גם להניח איתה מלא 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 צבע ופיגמנט, אבל אפשר גם לטשטש איתה. היא מברשת מושלמת בעיניי, אחת הטובות בליין שלי. אחר כך אני פשוט בקלות עם מגבון מנקה את כל הפולאוט מהפנים, ועם מברשת וטיפונת מסיר איפור אני מחדדת את הסיומת של הצלליות. ועכשיו אני משתמשת בגוון קירה קירה, שזה מין שמפניה, זב שמפניה, צללית נצנצים, בעצם גליטר, שאני פשוט הופכת את זה באזור הפנימי של העין להערה. ועכשיו אני לוקחת את הצללית קרם הזו, או הנצנצים יותר נכון, של סטילה, ותופחת את זה מעל כדי לקבל את המראה המנצנץ. אני חייבת להגיד לכם שפעם ממש ממש אהבתי את הצלליות קרם האלה של סטילה, אבל הם מתייבשים נורא מהר, ובעיניי הם, לא יודעת, פעם ממש אהבתי אותם, אני חושבת אבל שיש הרבה יותר טובים. זה פשוט מנשיר בטירוף, וזה ממש מעצבן שאת משתמשת במשהו עם נצנצים, וכמו שאתם רואים, כל הנצנצים נופלים על הפנים. בדרך כלל, כמו שהייתי אומרת עם הצללית, פולאוט זה לא דבר שמפריע לי. הבעיה פה ספציפית זה שגם אחרי שאני מנקה את הנצנצים מהפנים ואני שמה מייקאפ, במהלך היום הם פשוט נופלים לי מהעיניים ואני נשארת עם הרבה נצנצים על הפנים, אז זה די מעצבן. אז אם יש לכם מוצר חלופי לאלה של סטילה, אני ממש אשמח להמלצה. אז ניקיתי שוב את הכל, ועכשיו עם המברשת קריס וויז אני פשוט ממשיכה לטשטש את הגבולות ואת המעברים כדי לוודא שהכל נראה מעולה ומושלם. עכשיו אני מניחה את המסקרה שלי, אני משתמשת היום במסקרה הזו של ארמני, ואני הולכת להדביק ריסים, אז אני לא מעגלת ריסים. כשאני מדביקה ריסים מלאכותיים בסטריפ, אני לא אוהבת לעגל את הריסים שלי לפני. אוי, איזה בסה, ראיתם מה עשיתי? רגע אחד של חוסר ריכוז, וזה מה שקורה. אז הנה טיפ ממני, אם נמרח לכם המסקרה, נמרחת לכם המסקרה, פשוט אל תיגעו בזה, ובסוף אפשר לקלף את זה, וזה נעלם. אם אני אנסה להוריד את זה עכשיו, זה פשוט ימרח לי ויעשה לי כתם על כל הפרצוף. אני ממשיכה הלאה בינתיים לפנים, אני משתמשת בקלרינס ביוטי פלאש בום, זה מסכת לחות שבעיניי מתפקדת נהדר כבסיס לאיפור, סליחה על הרעשי רקע, אני פשוט לא לבד בחדר, יש פה עוד כמה ילדים איתי. למייקאפ אני משתמשת במייקאפ של סמשבוקס, זה מייקאפ עם כיסוי מטורף, קצת קייקי על הפנים, אני לא אשקר, אבל אם אתם בקטע של כיסוי מאוד מאוד גבוה, it does the trick. אם יש לי המלצה לגבי מייקאפים כאלה, זה בהחלט להשתמש בספוגית לחה. הספוגית שאני משתמשת בה בסרטון קוראים לה The Complexion Perfection, והיא גם מהמותג שלי AWB Makeup. אם מעניין אתכם לגבי המוצרים, המברשות, הפלטה וכולי, אז למטה בקופסת המידע תמיד יש קישור לאתר שלי, אז אתם מוזמנות להיכנס, המותג שלי זה רק באתר שלי. אז כמו שראיתם, קילפתי את מה שנשאר מהמסקרה, ועכשיו אני פשוט מוסיפה עוד צללית ומשלימה את זה. זה מעצבן, כי לא הצלחתי כאילו להגיע לרמת האחידות שהייתי רוצה, אבל לא נורא, we will make it work. אני ממשיכה הלאה לצללית בשם Swatch, זה גוון שימרי אדמדם, ואני תוחמת את קו הריסים התחתון. אחרי שהנחתי את הצללית וטשטשתי טיפה, אני עוברת עם קונסילר, כי עוד לא שמתי קונסילר, אז אני משתמשת בטארט שייפ טייפ, ואני מטשטשת את זה עם ה-Bye Bye Under Eye, מברשת ממש ממש טובה לטשטוש קונסילר, אחת המברשות הבסט סלרים שלי, כי היא באמת מיוחדת ו...
לא כל כך אפשר למצוא דברים כאלה אצל מותגים אחרים. היא גם רכה וגם קשיחה, והיא מתפקדת די דומה לספוגית כשזה מגיע לטשטוש קונסילר. אני ממלאה את הגבות שלי כרגיל עם האנסטסיה בראו וויז, בגוון טופ היום אני חושבת. לפעמים אני עושה עם גוון בהיר, לפעמים אני עושה עם גוון קצת יותר כהה, תלוי באיפור עיניים. לפעמים כשאני עושה איפור עיניים מאוד מאוד כהה, אז אני מעדיפה משהו קצת יותר בהיר בעיניים כדי לאזן את זה ושאני לא אראה כמו מחשפה. אני עוברת הלאה להצללות, ואחרי שצילמתי את הסרטון הזה הבנתי שהמוצר הזה יותר מדי זמן במגירה שלי וכבר מתחיל להתייבש וכבר מאוד מאוד קשה לטשטש אותו. אז למרות שאני חולה על הסקלפטינג וונס האלה של אופרה, לצערי אני נאלצת לזרוק אותם כי הם כבר ראו ימים טובים יותר והשאירו לי מלא כתמים על הפנים. כדי לחמם את הפנים אני משתמשת באחד המוצרים האהובים עליי, זה ה-V Contour Stick של Maybelline. שנים אני משתמשת בזה, אתם כבר יודעות את זה. זה בגוון 0.2 מדיום, וזה גוון שהוא קצת יותר אדמדם, קצת יותר חם, ולכן אני שמה את זה על אזור גבוה של הלחי כדי לחמם לי את הפנים. והאמת שבגלל שהפורמולה פה היא מאוד מאוד קרמית וזזה וקל לטשטש, חשבתי שאולי זה יעזור לי לטשטש את הקונטור שפשוט נתקע לי על הפרצוף. אוקיי, אז מעבר לזה שהרגע הכנתי עוגיות, אני ממשיכה לעפות בזה שאני עושה בייקינג על הפנים שלי. איזה בדיחה גרועה. אני מצטערת, זה היה ממש גרוע. אני משתמשת בפודרה של פנטי, ואני בעצם מקבעת ומחדדת עם הפודרה. אומייגאד, איזה בדיחה נוראית. אני מצטערת, באמת, אני נשבעת שאני לא אעשה את זה שוב. ולוק דרמטי בעיניים חייב ריסים, אין מה לעשות. ריסים סוגרים את הלוק, משלימים את הכל, קוראים להכל לראות פשוט פיין, בלי זה זה נראה ריק. אני משתמשת בלורה מרסייה פאודר עם המברשת BBP, ואני למעשה מורידה את כל הבייקינג שעשיתי, וממשיכה עם קצת בוטר ברונזר של Physicians Formula. זה ברונזר שאפשר לקנות בכל ה... drug stores בארצות הברית למיניהם. הוא אחד האהובים עליי ever, ויש לו ריח של קוקוס מדהים. אוקיי, אז אחרי שהגבות שלי כבר במקום, עכשיו הגיע הרגע האמת, הרגע שיש הרבה שינוי מחלוקת, שינויים בדעות, שינוי מחלוקת אומרים, מחלוקות בדעות, לא משנה, לא משנה. קיצור, יש כאלה שמאוד מאוד אוהבים את זה שאני מוסיפה את האודם האדום ללוק הדרמטי, ויש כאלה שאומרים לי, אשלי, די, ממי, את מוגזמת ברמות, תעשי מינוד and call it a day, אבל אני אומרת, you do you, ומה שבא לכם, תעשו את זה. אני אוהבת אודם אדום, והאודם האדום הזה פשוט מושלם, זה ליקוד ליפסטיק של אופרה, ו... הם פשוט מעולים, הם מעממים, הם נעימים יחסית על השפתיים, ואין מה לעשות, ליקוד ליפסטיק תמיד נראה כזה וואו. אני מחדדת את כל הסיומת עם המברשת הפאקר אפס, זו מברשת שפתיים, והיא מאוד מאוד עוזרת לי. אני אגיד לכם את האמת, אם לא עשיתם שפם ויש קצת שערות, אז רואים את המרקם הזה בליפסטיק האדום? I'm keeping it real. אז המברשת עוזרת להחליק. אז אחרי שאני שמה את האודם האדום, אני רואה כמה סומק אני באמת צריכה, אז אני מוסיפה את הסומק הזה שקוראים לו מלבה של מק, ואני משתמשת ב-BBP, וככה בעצם אני משלימה את כל הלוק, אולי תשטוש ככה אחרון כדי שהכל יראה פיקס. וזה הלוק שלי של מוגזמת 2020. היה לי הכי כיף בעולם לעשות את זה. אני פשוט מתה על הלוק, תגידו לי מה דעתכם. זה הלוק שעשיתי בשלכם, אני כל כך אוהבת אותו ואני מרגישה כל כך מוכנה ללכת ולכבוש את העולם או לצאת לאיזה מסיבה, אבל אתם יודעים לאן אני הולכת מפה? אני נשבת בהכל. אני הולכת מפה לפיזיותרפיה על הגב והברך. אתם חושבים שאני מוגזמת לפיזיותרפיה? אני חושבת שכן. אם אהבתם את הסרטון, בבקשה תרשמו לי למטה בתגובות, ולא לשכוח ללחוץ לייק ככה שאני אדע שאתם אוהבים מדריכי איפור. אם עוד לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן להירשם לערוץ, וכמובן תספרו לכל החברות. תעקבו אחריי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. וגם בטיקטוק. כן, אני עכשיו... עוד פעם בטיקטוק. יש לי הפסקות. אני או שם, או לא שם, או שם, או לא שם. אין באמצע. עכשיו אני שם. טוב, אז יאללה. ביי!